היי, שלום לכולם, אני עמית אופיר, אני הבעלים של חברת מינוף עסקי לבנייה של חופש כלכלי, והפעם בפינת המומחים שלנו, עידן אגר, מה העניינים? מה קורה? תענוג, קודם כל כיף שבאת, והיום אני רוצה לדבר לאנשים בבית שיש להם נכס או שהם יזמי נדל"ן, ואני רוצה לעזור להם לעשות כסף, וכאן אתה נכנס לתמונה. כן. אז בוא תספר ככה למי שלא מכיר, איך אתה יכול לעזור להם ומה אתה עושה. אז קודם כל כיף לי באמת להיות כאן, כי אנחנו מכירים כבר באמת כמה שנים והגיע הזמן לשלב כוחות. אני בעצם בא מעולם השיווק מצד אחד, מצד שני מעולם העיצוב, ואני מת על השילוב הזה של ביזנס, של עיצוב, ומתוך הדבר הזה בעצם בחרתי לעסוק בתחום שנקרא הום סטייג'ינג, שהמטרה שלו זה בעצם להשביח נכסים במטרה למכור אותם יותר מהר וגם בשווי המקסימלי שלהם, ובעצם אני יכול לעזור לבעלי נכסים שעכשיו נמצאים לקראת מכירה של הנכס שלהם. בוא נעזור לך, כי אני חושב שיש לך עוד כמה צדדים שאתה שאתה לא משתף עם הצופים. אז קודם כל, מהכירות שלי איתך, בעצם יש לך גם את הצד של היזמות. אתה בעצמך יזם, ואתה יודע לנהל דברים ולהביא אותם לידי ביצוע ולהשלמה של הפרויקט. עשית הרבה מאוד פרויקטים בזמן שאנחנו מכירים, הרבה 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 דברים מכל מיני תחומים. אתה מאוד חזק בנושא של העיצוב, בסדר? יש לך גם קולקציות משל עצמך שעשית, והמון המון דברים שקשורים לנושא העיצוב. וגם תחום הנדל"ן, שזה תחום שאתה אוהב, אתה מכיר, אתה יודע, אתה בעצם חי אותו ושוחה בו. והשילוב המדהים שיצרת זה בעצם איזושהי מעטפת של 360 מעלות. כן. לעזור לבעל עסק, או לא משנה, בעל נכס, סליחה, בעל נכס, שלא יודע איך לשווק, לא יודע איך למכור, לא מכיר את הדיגיטל ואיך מביאים לקוחות פוטנציאליים לראות את הנכס הזה בתוך כן. ים הנכסים שיש בתחום. ובעצם אתה עוזר לו גם להשביח את הנכס, גם לעצב אותו, גם להפוך אותו ולצלם אותו כדי שהוא יראה הרבה הרבה יותר טוב ממה שהוא נראה בתוך ים התמונות שרואים כן. בתוך אתרי הנדל"ן. ועל ידי היכולות שיווק של יכולות השיווק שלך, אתה גם עוזר לו, מה שנקרא, לדוג את הלקוחות הפוטנציאליים שמעוניינים בדיוק באותו נכס, עד לכדי המכירה, עד ממש לשלב שבו יש מסע ומתן, כן. שאתה יודע גם לעזור לו במסע ומתן ברמת היכולות המכירה שלו, לשפר לו את יכולות המכירה. וכל התהליך הזה קורה בזמן מאוד מאוד קצר, ממש במעטפת של one stop shop שאתה בעצם מספק ללקוח. כן. תראה, באמת התהליך של מכירת נכס זה כשאני מספר את זה ככה, זה כאילו מטורף. כי בעצם לקחת את כל היכולות המדהימות שלך ופשוט הרסת אותן. לפעמים לוקח כמה שנים להגיע לאיזשהו שילוב שמאגד כמה דברים, ואתה יודע, זה פתאום מפיל הסימון אצלי, ואני אומר, וואלה, אני אוהב את זה ואני אוהב את זה, אבל מצאתי איזשהו מקום שאני יכול לתת ולעזור בשילוב הזה. זאת אומרת אני נותן בעצם, כמו שאמרת, איזושהי מעטפת שמהכנת נכס, זאת אומרת מהאבחון שלו, אני עוזר בעצם למצוא ולגלות את החולשות של הנכס, איך להמלצות לחפות עליהם. כן. אני עוזר. מה זה לחפות? הכוונה אני בעצם לשפר אותם, לשפר את הדברים שהם כרגע בעייתיים, לתת להם את המענה כדי שהם יהפכו מחיסרון אפילו כן. להתערות. אז קודם כל אני יכול לעזור למוכרי נכס, בין אם הם פרטיים, שעושים את העסקה הזאת פעם אחת בחיים, משהו כזה, או בין אם ליזמי נדל"ן, משקיעים, שמוכרים את הנכס שוב ושוב. ובשני המקרים אני בעצם, בשלב הראשון, בעצם בתהליך שלי שמוקם שלושה שלבים, בשלב הראשון אני מאבחן את הנכס, את המצב הקיים שלו. זה אומר שאני בא עם העין הביקורתית, עם העין כמו שקונה מגיע, ואני מנסה בלי לרחם, מה שנקרא, למצוא את כל הליקויים, את כל החולשות של הנכס, וכמובן לדעת איך לענות על כולם, ואני ממליץ בדיוק מה לעשות.
מהצד השני, אני גם יודע להבליט את היתרונות שבעל הנכס אולי לא רואה, ואני מנגיש לו את זה, קודם כל זה בשלב הראשון. בשלב השני, ועוד כל מיני דברים, נסח טאבו וכל כל המסמכים שקשורים, בשלב השני אני בעצם משדרג את הנכס. כלומר, אני מביא אותו למצב שהוא הרבה יותר אטרקטיבי, וזה לא רק בלסדר אותו, זה ממש להפוך אותו למצב ש... שכיף לקנות אותו. שכיף לקנות אותו, כן. אתה נכנס ממה... תראה, אנשים, תראה, קונים בעצם, נכון, הם באים באיזושהי חשיבה רציונלית, אנחנו מחפשים לפי הסינון הזה והזה והזה, חמישה חלקים, טה-טה-טה-טה, אבל בסופו של דבר הם קונים, אתה יודע, בצורה שהיא רגשית. רגשית, כן. כלומר, עם התחושה, איך שהם מרגישים, זה הבית שלי, כאן אני מרגיש חמימות, זה מה שתפור לי, משהו שמזמין. ואני בעצם יוצר את הרושם הראשוני המאוד חיובי על הקונה, יוצר את האפקט וואו, שיגרום לו להבין שזה הבית הבא שלו. זה מצד אחד. כמובן שיש לזה תוצר לוואי ש... שווי הנכס עולה, או אם הוא כבר באיזשהו מחיר מבוקש גבוה, אז אני מראה איך אני מצדיק את המחיר הזה. זה התועלת הגדולה הראשונה מצד אחד. מהצד השני, בית, נכס, אחרי סטייג'ינג, הוא נראה הרבה יותר טוב. כשהוא נראה הרבה יותר טוב, קל למכור אותו. קל למכור, נכון. כלומר, תהליך המחירה הופך להיות הרבה יותר מהיר. עכשיו. ואת זה גם אתה נותן, בעצם כן, אתה גם נכנס ממה בשלב של השיווק. תראה, גם אם, גם אתה יודע מה, גם אם אני עוד לפני שאני משווק אותו, שזה אומר צילומים מזמינים ואיכותיים, וזה אומר עוד כל מיני דברים בשלב השיווק, אבל גם אם אני עוד לא עושה פעולות אקטיביות של שיווק, אז הנכס מדבר בפני עצמו, כשהוא אחרי מקובר, אחרי מהפך שאני עושה לו, אז הוא מוכר את עצמו, מה שנקרא. כן. זאת אומרת, אני נותן ערך, אפשר לומר, במשפט אחד, גם למוכר, לבעל הנכס, שאני מנגיש את כל הנתונים, אלה שהוא רואה ושהוא לא רואה וכו', כמובן משפיח את הנכס וכו', גם נותן ערך לקונה, כיוון שהקונה עכשיו, אתה יודע, נכנס, הוא אומר, וואלה, אני לא צריך לשפץ פה, בדיוק, חסכת הרבה מאמץ וזמן, ואתה כבר באמת מביא לו מוצר. וכמובן, אני נותן ווין ווין ווין, מה שנקרא, וכמובן, אני נותן ערך לנכס, שבעקבות כל הדבר, הערך שלו עולה. אז גם אם אני, לפני שאני עושה את הפעולות האקטיביות של השיווק, אז השלב הראשון והשני שלי כבר הופכים את ה... הופכים את העסקה להיות יותר כדאית, יותר... כן. גם בוא נודה בסוף באמת על האמת, מה שנקרא. בעלי נכסים, לא תמיד יש להם את הזמן ואת הפניות ואת ה... זה גם לא כזה כיף, בוא נגיד. כן. בוא, לא יודע למה לך זה נראה קסום להעלות אותם, אתה יודע, למדלן וליד שתיים ולכל המקומות האלו. אבל בסוף, אלה הפעולות שגורמות לדבר הזה להפוך למשהו שהוא, אתה יודע, שהוא מביא את הכסף עד הבית. כן. אז... בסופו של דבר, אתה עוזר לבעל נכס לעשות את כל הדברים שהוא לא רוצה לעשות. כן. הוא בעל הנכס, הוא רוצה שמישהו אחר יטפל ויעשה בשבילו, וגם יעשה את זה בצורה טובה, גם חסכונית, גם תחסוך לו את המאמץ, את הכסף, את הזמן, וגם תייצר בשבילו רווחים. כן. ולמעשה אתה כאילו הצלחת ליצור פה מצב שאתה כאילו ענית כאן על כל הצרכים בו זמנית. תראה, חוץ מזה שאני עושה רק דברים שאני אוהב, ואם הדבר הזה נותן לי תשוקה בלראות את האפקט וואו, גם של היצירה שלי, גם על הפנים של הקונה ושל המוכר, ואני מקבל את הפידבקים המאוד חיוביים של איך עזרתי להם לחסוך זמן, כסף, טעויות של הדרך, כי יש לי בעצם את הדרך שלי, את הספקים שלי, את כל השיטה שלי, שמקצרת את התהליך. שזה מדהים. עכשיו, בוא נגיד רגע שנייה, מישהו מסתכל עכשיו על הסרטון ויש לו נכס והכל, והוא, אתה יודע, הוא לא יודע מה השווי, לכמה אפשר למקסם, מתלבט בתוך התהליך, אם כדאי לקחת את השירות או לא כדאי, או כל מיני דברים כאלו.
זה בסדר אם אני אשאיר פרטים שלך להתייעצות, למין שיחה כזו שתעשה בדיקה ותיתן להם את המידע. אני אשמח, אם אתה נמצא בתהליך כזה, שלפני מכירה או חושב למכור, דבר איתי. אני אעשה לך כבר סדר בתחילת התהליך, ואם אנחנו ממשיכים, אז אני אשמח להשלים את התהליך. אגב, התהליך הוא לא צריך להיות תהליך ארוך. הוא תהליך שהוא בהגדרה שלו, תהליך שיחסית קצר. Mm-hmm. כלומר, שבועיים, גג, חודש, הבית לא נראה אותו דבר. כן. אני מכיר את זה בגלל, אתה יודע, העיצוב שעשיתי למשרד. המקום הזה היה משהו שהוא... כן. כמה, כאילו, קובייה קטנה כזאת עם קירות לבנים. כן. ברגע שנכנסה כאן המעצבת והפכה אותו להיות מין סלון כזה, א', אני רואה, אתה יודע, שיפור מאוד גדול במחירות. אנשים שמתחברים לפה, אנשים שראו את הסרטונים האלה ורוצים לבוא לכאן כי הם מכירים כבר את המקום, זה מקום נראה מוכר. זאת אומרת, יש ערך מאוד מאוד גבוה בפרטים הקטנים של העיצוב, שהם מתורגמים לערכים, שוב, של קהל היעד, במקרה הזה זה של הקונה. כן. שרוצה לקנות את הבית, ואתה יודע כאילו לתת לו את ההרגשה שהוא הגיע הביתה. כן, ואני אגיד גם עוד משהו, כל היתרונות של עיצוב פנים לגמרי, אבל בשונה מעיצוב פנים קלאסי, מה שאני עושה, אני בעצם מכין את הדירה בפני הקונה הפוטנציאלי. כן. זאת אומרת, לא משפר את הנכס שאותם דיירים ימשיכו לגור בו, אלא אני קורא לזה עיצוב מוכוון מכירה. כן, כן, לגמרי. אני... כן. לגמרי חושב שבמקרה שלך זה באמת נותן פתרון מעולה גם לקונה וגם למוכר. ושוב, אני אשאיר חבר'ה את הפרטים. אני חושב שיש לכם הרבה מאוד מה ללמוד על, גם על שיווק. יש לעידן סוכנות דיגיטל שממנה אתה מגיע. בעצם לקחת את היכולות שלך גם מתחום השיווק, שאני חושב שזה יתרון מאוד מאוד גדול בשוק הזה של בעלי נכסים שאין להם את הידע איך למכור, לשווק, וחסרים להם הכלים האלו. הרבה פעמים נעזרים באיש תיווך שהוא לא מגיע מעולם המכירות בהכרח, הוא לא יודע בדיוק לעשות את הדברים שאתה עושה. לא תמיד הוא עושה. תראה, איש שיווק בעצם בגדול בעצם עוסק בלמצוא קונים אל מוכרים, הוא עוסק במסע ומתן, וכל היתרונות הם בסדר גמור, אבל מצד שני יש אנשים, אגב, הוא לא בהכרח עושה השבחות של הנכס. לא, באמת, ברור שלא. הוא רואה את הנכס. הוא מתווך את מה שקיים. בדיוק, מה שקיים. נכון. והוא איש מכירות וכו', והוא לגמרי יכול לעזור בסגירת העסקה. אבל אחד הדברים שאני עושה לעומתו, זה למקסם בעצם את השווי של הנכס, וגם להאיץ את המכירה שלו. עכשיו אפשר להשתמש במתווך, אפשר להשתמש בי, אם מתחברים יותר כל אחד... לא, אני רואה הרבה יותר יתרונות לקחת את הדבר הזה איתך. בסוף השאלה זה באמת רמת התוצאה, כאילו כמה מהר אתה יכול למכור את הנכס, גם באיזה מחיר. מי שרוצה למכור בעצמו, או רוצה לתת לנכס שלו למכור את עצמו, מה שנקרא, ולמשל לא מעוניין בתיווך, שזה גם בסדר, זאת אומרת כל אחד עם הצרכים והרצונות שלו, אז לגמרי אני יכול לעזור. מעולה, חבר'ה, אז בואו קחו את ההזדמנות הזאת, שיחת ייעוץ במתנה, אם בא לכם, אני אשאיר את הפרטים לקישור, שבו יהיה לכם טופס, תמלאו את הפרטים, ועידן או מישהו מהצוות שלך, תיצרו קשר, ופשוט יעזרו לכם, למכור את הנכס שלכם הרבה יותר מהר, ובמקסימום פוטנציאל שיש לו. אז יאללה, תודה, קודם כל תודה רבה שבאת, ושיהיה בהצלחה. תודה.